נקאי רובוטיק זה בעצם חברת סטארט-אפ שמפתחת רובוט לניקוי אוניות בזמן שייט. חיפשנו דרך להוזיל את עלויות הדלק בזמן שאנחנו מצליחים להגן על הסביבה, לשמור על הים, לשמור על מעבר של מינים פולשים בין ימים שונים, בין נמלים שונים. והדרך שמצאנו זה בעצם לפתח רובוט ונקה את הצמדה, את הירוקת שגדלה על האונייה, בזמן שהאונייה שטה. הצלחנו ליישם, ואנחנו כרגע מוכיחים, טכנולוגיה חדשנית שמאפשרת לאונייה להיות כל הזמן נקייה מבלי עבודת צוות. זאת אומרת, הרובוט הוא כמו איירובוט, הוא שולח את עצמו והוא עובד בצורה אוטונומית, ויותר מהכל הוא עובד בזמן השייט, בצורה שלא מעכבת את האונייה וחוסכת לדלק, מזהמי אוויר ומזהמי ים. נקאי האופשה בנוי על זה שאנחנו יודעים לייצר כל חלק ברובוט. הרובוט בסוף מורכב ממערכת מקליפה של קרבון פייבר, והמון המון חלקים פנימיים, מגיר, מנועים, מערכות שליטה. יש לנו המון המון חיישנים, כל דבר עוזר לנו לנווה, לחיות מתחת למים, להישאר שם, לשנות את הזרימה סביב הגוף של הרובוט. אין סוף לאתגרים שאנחנו חווים כאן. המערכת היא מולטי-דיסציפלינרית בהגדרה הבסיסית והאמיתית ביותר שלה. נושא הצמדה. הצמדה גם בזמן השייט, וגם כאשר האונייה סטטית, גם כאשר היא בין לבין. אנחנו גם פתרנו את נושא של הניווט התת-ימי, ללא קאבל, ללא רפרנס, ללא GPS שעובר את הסביבה המימית. הסדנה שלנו אכן מאוד מגוונת, יש בה הרבה מאוד סוגי מכונות, הרבה סוגי ידיים שיודעות לעבוד והרבה ניסיון. חלק משמעותי מאוד מהיכולות שלנו כאן בסדנה, זה מדפסות תלת מימד, זה מאפשר לנו לחסוך בזמן, לחסוך בעלות, ועדיין להגיע לחלקים שהם בגרייד ימי, שהם עומדים בסביבה המאתגרת הזאת. אז יש לנו פה בעצם שלושה מדפסות שונות של פורם לאבס, יש את ה-SLS, שמדפיסה ניילון, יש לנו את ה-SLA, 3B ו-3L. חיפשנו חלקים לניסויים, וגם חלקים בתוך הרובוט, מעבד גיר. רמות הדיוק של המדפסת היא מטורפות. החלקים שאנחנו מייצרים פה הם צריכים להיות מאוד חזקים ועמידים. החומרים שאנחנו משתמשים, הניילון, מאפשר לנו לייצר חלקים מאוד חזקים. סיפציות, ברגע שאתה מעביר לשם את החלקים, יש לך את האופציה של השאיבה ולנקות שם את כל החלקים. זה מאוד מקל על כל התהליך הזה. זה יכולת מעולה גם לעשות משהו בסקייל קטן, אבל גם להדפיס את כל הקומפוננטים של המערכת, וזה הכיוון שאליו אנחנו מכוונים. זה מאפשר לנו, לפני שיצאנו למס פרודקשן, לפני שהלכנו וקרסנו ב-CNC שלנו, של מישהו אחר, לעשות ניסויים כאן, לוודא שאכן זה מתחבר, שזה עומד בהידרודינמיקה, שזה עומד בחוזק החומר, שזה לא מושפע מהמגנט. בעצם, לעשות את כל הסניטי כאן. יש גמישות במנעד החומרים, או מנעד, נקרא לזה, הפיצ'רים שאתה יכול לייצר. וחומרים מאוד מאוד רכים, כמו בושינגים, או הגנות כאלה ואחרות על קבלים ועל מכלולים, ועד חומרים מאוד קשיחים. מאפשרים לי את החוזק המכני, שאני אפילו גם יכול לאבד אותו אחר כך. לעשות פוסט-פרוססינג על המחרטה או על הקרסומת, ולקבל איזשהו מוצר הרבה יותר חזק והרבה יותר עמיד. הנה, זיהינו משהו שלא עבד. שתי שניות יצאנו, הדפסנו אותו, לקח לנו יום, יומיים, או שעה או שעתיים. יש לי את זה כבר למחרת. דוגמה מעולה לשילוב של היכולות ייצור שיש לנו פה, מהדפסות לתמימד, למחרטה שיצרנו פה את הגלגל שיניים, לקרסום בשביל השגם בציר, וכל תהליך ההרכבה פה. עבודה עם הדפסות זה היה פשוט הדבר אולטימטיבי מבחינתנו, מכיוון שבזמן מאוד מהיר, אנחנו חוסכים פה פי 10, פי 20 בזמן, יכולת השינויים המהירים, כל הדברים האלה לא יכולים להיות מושגים ללא עבודה עם הדפסות, אפשר להשיג את זה, פשוט זה המון זמן והמון כסף שהולכים לפח. נקאי מפתחת, לדעתי, יכולת מרשימה, כאילו יכולת רובוטית שאין שני לה באמת בעולם עדיין. אנחנו די עונים על החלום של מנסי מכונות ומנסי חשמל. כאן אתה יכול לראות את המוצר נבנה בזמן שאתה מתכנן אותו. יש המון מה לעשות עם רובוטים מתחת למים. זה פשוט עולם, רואים בלו אושן של אופציות.